תצלמי! אני מצלמת סתומה! שלום, אנחנו בדרך לניר דוד, אוקיי? אז ככה, יש לנו את הנהגת. שלום הנהגת! תגידי שלום, מה זה פה עשמם בי אותה דוד? היא נוהגת. היא גם נוהגת! היא גם נוהגת, גם מוזלת, וגם מרגיעה את האנשה. וגם מרגיעה את טלשה, היא רב תכליתית. וזאת טלשה, היא סתם בלחץ. ואני אצלם לה את החשבונים, והיא מבעבעת היום. ומי לחץ. זאת מאיוש. תשפטרת צוריה גנב לחברה שלה ונתנה. טוב, מה אכפת לי? זאת מאיוש. שלום מאיוש. היא גם מתחרת, איתנו, נגדנו. ואין לך שקונים, רק את רוב. ואין לך שקונים. אין לה גם את סושי. יש לה פה! והיא צוחקת כמו הופספוק. וזאת נועה, היא באה איתנו לתחרות, היא לא באמת מתחרה, היא זאת סתם מוכרת עצמה. אבל היא הולכת לצלם אותה. אבל היא הולכת לצלם אותה ולעשות לנו קליפ. זה הולכת בקליפ, נראה לי. זה הולכת בקליפ. לא באמת! אוקיי, זאת דינה, היא גם הצטרפה עלינו, היא אוכלת עכשיו. אנחנו... אני נחתרית האוכל. הנה, זה האוכל שלה, זה חפשתה נראה לי. כן, עם חביתה. מה איתי? אוקיי. וזאת שחר, המכוערת, שמייצגת אותנו במקצה 60 סנטימטר. אך אך, רגע, רגע. היא ממש בלונדינית וסתומה, בגלל זה היא מקצרת ואין לה שכל ואין לה דאגות. כן, אבל זה כבוד לך. תעלמי את הניקוז הזה. איזה מנקים גרועים יש לך, נת. חבל הזמן, משהו מזעזע. אנחנו בדרך לתחרות הכי מלחיצה של שחר, כי היא צריכה להראות לכולם שהיא מנצחת לא רק בתחרויות אלא גם בגמר. נכון? זה הדבר. אאוץ'. היי, לא. אני מתגעגעת. התחרות בניר דוד, אנחנו שותים שוקו שוק. משהו, להתעורר כל בוקר, לא יודעת. להתעורר כל בוקר מחדש, משהו. רגע, אני... 20% פחות סוכר! מה איתו? אני אפול עליי. טוק, אפולת עליי. הרגליים של הקטנות. אני בטוחה ששכחתי משהו, אבל אני לא יודעת מה. זה בנות. יש. תקשיב שאני כבר... תת שלי. צריכה להגיד בלשון עכשיו. כן, אבל אל תלחיקי את המצלמה. גם פה בקבוק מים, וגם נגד חבר'ה. מה? שתיקח אותנו. מה זה היה? זה של עדן? מה? מי עדן. תמיד איתך. דורה יש לנו פה גם, דורה חפרנית. קרין. שחופרת הרבה. תודה. דינה. מה? בין הכיסאות, בינך לבנועה, יש שם תיק כחול כזה וציידנית רכה. את יודעת מה אמורה לצלם? טוב, תפתחו את זה ותוציאו בתוכו. עוד מעט נגיע לתחרות ונראה לכם מה אנחנו אוכלים שם. זה הסוס, זה הסוס. כל הדרך אנחנו רק אוכלות. שעוד יש לנו כוח להתחרות. זה אנחנו עושים בדרך לתחרות. הבנתי. אבל מה? איפה לזרוק את ה... היי, די כבר, דינה. די, דינה. לא, סתם. אני נותן מזל. טעים, זרה. לא, זה עם מלחמה. תראי מה הוא להביא לי. כדאי לה. זה לא שלו. חברה שלי. זה מצולם. גולב. כי הוא קופה. זה יפה, שירית למידה. ביום. זה יפה. אבל שמענו אותה היום. התמלות. לא שמענו אותה היום. שמענו.
שמענו. שמענו אותו היום? לא, תחליפי. שם בתוך יומה. תראי מה קרה לי. לא, הוא לא. זה מעבר מדרוס של אח שלי. עשיתי לו על זה ריקוד. כן, זה חדש. מה זה? היית ברח. הייתי כבר מזמין אותי. זה גם ריקוד עם ברחים. איזה הגשר. זה היה שם עוד פעד. בשיר הזה, די, זה עבור מידו של אח שלי בהיקר. רגע, איך עשית כאילו? את הקשר. איזה איימא, אבי. טוב, צריך ללכת להביא את באדי הם הלכו כבר. הלכו כבר, יופי.